שלום לכולם, היום נלמד תתני גמיל ים זין שבט שנה פשוטה. אנחנו מתחילים את פרק כ' א' בספר תניה. בפרק כ' הסביר אדמור הזקן שבריאת העולמות, העולם הזה והעולמות העליונים, לא פעלו שום שינוי אצל הקדוש ברוך הוא, וכמו שהיה לפני שנברא העולם, כך הוא לאחר שנברא העולם, ואדמור הזקן הסביר שבעצם הסיבה היא שהיות ובריאתם, קיומם וחיותם של כל העולמות, נובעים מ... נובעים מדיברו של הקדוש ברוך הוא. ולצורך להבין, לצורך הבנת העניין, אדמור זה כן הביא לנו את המשל של דיבורו של האדם. שהדיבור של האדם בעצם בטל וכלו היה מול ליבוש הדיבור, הנפש המדברת שיכולה לדבר דיבורים לאינסוף, וכל שכן מול המחשבה שהיא הפנימית של הדיבור, שאין דיבור שלא נובע, שלא נובע ממחשבה, וכל שכן לרגש החמדה והתאווה בלב שמתעוררת, או לחוכמה שבשכל, וכל שכן לחוכמה שבשכל שדבר זה ראוי להתאבות אליו, שבעצם דיבור של האדם בטל הוא כאין וכאפס כלפיו. ממשיך אדמור זה כן, במשל הדיבור בפרק כ' א', ואומר, והנה מידת הקדוש ברוך הוא שלא כמידת בשר ודם, זאת אומרת שהמשל לא דומה לנמשל לחלוטין. שאדם כשמדבר דיבור, הרי אבל הדיבור שבפיו הוא מורגש, ונראה דבר בפני עצמו, מובדל משרשו של עשר בחינות הנפש עצמה. אבל הקדוש ברוך הוא אין דיבורו מובדל ממנו יתברך חס ושלום, כי אין דבר חוץ ממנו. אין אצל הקדוש ברוך הוא בפנים או בחוץ אליו, מחוץ אליו, הרי הוא נמצא בכל מקום. לתתר פנוי מנה, אין מקום פנוי ממנו, ולכן אין דיבורו, התברך כי דיבורנו חס ושלום, ובזה המשל, לא דומה לנמשל. כמו שאין מחשבתו כמחשבתם כדרתיו, כי לא מחשבתם מחשבתיכם וכתיב, כן גבו דרכם דרככם וגומר. בכל זאת התורה משתמשת בלשון דיבור אצל הקדוש ברוך הוא, מפני שיש באמת משהו שדומה למשל. ולא נקרא דיברו יתברך בשם דיבור, מה הסיבה שבכל זאת קוראים לו חז"ל בשם דבר השם ויומר השם? רק על דרך משל, כמו שדיבור התחתון שבאדם הוא מגלה לשומעים, מה שהיה צפון ונעלם במחשבתו, כך למעלה באינסוף ברוך הוא, יציאת האור והחיות ממנו יתברך. מעלם אל הגילוי לברור עולמות ולאחיותם נקרא בשם דיבור, כמו שהאדם שמגלה לשומעים, לזולת, לחיצונים אליו, את הנעלם והצפון בתוכו, את מחשבתו, ככה כאשר אצל הקדוש ברוך הוא יש מה שנקרא יציאה מעלם אל הגילוי, כמו לדוגמה לברור עולמות שמקודם לא היו בגלוי, ועכשיו הם נמצאים בגלוי, אומר, זה נקרא בשם דיבור. והן עשרה מאמרות שבהם נברא העולם, וכן שאר כל התורה נביאים כתובים, שהשיגו נביאים במראה נבואתם, הרי מקודם הם לא היה להם את הגילוי אלוקות הזה, ועכשיו שיש להם את הגילוי אלוקות הזה, שמקודם היה נעלם אצלהם, הרי נופל על זה לשון דיבור. והרי דיבורו מחשבתו כביכול, של הקדוש ברוך הוא, מיוחדות עמו בתכלית הייחוד. זאת אומרת, אנחנו מכירים מצב שגם אצל האדם, הדיבור הזה מיוחד אצל בנפש האדם. כאן אנחנו אומרים שאצל הקדוש ברוך הוא, דיבורו ומחשבתו לא יצאו חוץ ממנו, אלא גם אחרי שיצאו חוץ ממנו, בעצם מיוחדות עמו בתכלית הייחוד, כמו לדוגמה אצל האדם. מתי? כמו דרך משל, כמו דיבורו ומחשבתו של האדם, בעודן בכוח חוכמתו ושכלו, או בתשוקה וחמדה שבליבו, קודם שאלתה מהלב למוח להרער בה, כל מה שנמצאת בחוכמתו, שאומרת שזה דבר זה ראוי לחמוד אותו, ואחר כך זה מתעורר החמדה שבלב, כל המצבים האלה, זה נקרא שבעצם אין עדיין אותיות המחשבה, זה כל כך כלול בחוכמה שבו, או בחמדה, ברגש שבלב, שזה אפילו לא נקרא, לא נופל לזה שם מחשבה, אחר כך שזה עולה מהלב למוח, להרער בבחינת אותיות, כבר המחשבה הופכת להיות, שם זה הופך להיות לבוש המחשבה, ושם זה מתלבש באותיות, נקרא אותיות המחשבה. שאז היו אותיות המחשבה, והדיבור הזה נמשכות מחמדה בתשוקה זו, בכוח, בלב, ומיוחדות שם בתכלית הייחוד, בשרשן של חוכמה ושכל שבמוח וחמדה ותשוקה שבלב. אומר אדמור זקן שבעצם, דיבורו של הקדוש ברוך הוא, גם אחרי שיצא בעצם, הוא מיוחד בתכלית הייחוד,
אפילו יותר ממה שאנחנו יכולים לתאר לעצמנו, מה זה תכלית הייחוד, לא תכלית הייחוד כמו שאנחנו מתארים לעצמנו אצל בן אדם, אבל כמו על דרך משל, הרצון והחמדה והעניין שמתעורר אצל בן אדם במוח, בחוכמה שבו, או ברגש שבו, שעדיין העניין הזה לא מלובש באותיות, אלא זה דבר אחד עם החמדה, דבר אחד עם החוכמה, אחר כך שזה עולה למוח, זה מתלבש באותיות, והופך להיות כאילו לבוש המחשבה, שזה כאילו הופך להיות לבוש, ולא עצם הדבר שמאוחד בחוכמה או בלב. על דרך משל, קרן השמש בשמש, קרן השמש בשמש היא מיוחדת אצלו בתכלית הייחוד עד כדי כך, שלא נופל על זה קרן שמש, שהיא יוצאת מחוץ לשמש, נופל עליה שם, הגדרה החדשה שהיא נקראת בשם קרן שמש. על דרך זה, הדיבור של הקדוש ברוך הוא, אצל הקדוש ברוך הוא, גם אחרי שיוצא כאילו הדיבור ונופל בשם דיבור, גם אחרי שהגילוי אלוקות הזה הפך להיות גילוי אלוקות לנבראים, עדיין הוא מאוחד בתכלית הייחוד עם הקדוש ברוך הוא, על דרך החמדה שבלב או הרגש שבלב או החוכמה שבמוח, קודם שהגיע על ידי לבוש המחשבה. יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה, לבניין בית המקדש במהרה בימינו. אמן.